רוצה לדבר על שיניים. המון מכן רשמו לי בתגובות וכל מיני שהשיניים שלי ממש לבנות ואיך אני עושה את זה. אז רציתי להגיד לכם ולגלות לכם, אני לא עושה כל כך הרבה ואני לא יודעת איך הן כל כך לבנות או מה שתגידו. אז אני פשוט אגיד לכם מה אני כן עושה, מה אני לא עושה, ואני ממש מקווה שאני אעזור לכם. אז בואו נתחיל. אני לא מפסיקה לאכול שוקולדים, אני לא מפסיקה לאכול מתוקים, אני לא שמה שום חומר שילבין לי את השיניים, וזהו. כן, בואו נעבור למה שאני כן עושה. אני כן מצחצחת את השיניים לפחות 2 דקות ולפחות פעמיים ביום, כי זה הכי הכי טוב, ואני עוברת על כל שן ושן, וזה פשוט הרגשה מצוינת והרגשה טובה. אז למה לא? וכן, אני מאוד אוהבת את זה, כי זה פשוט מנקה את כל השיניים, ואני לא יכולה בלי לצחצח שיניים בבוקר ובלילה. בבוקר, בגלל שמתעוררים, אתם יודעות, אחרי שינה, חייב לצחצח את השיניים, כי זה, אתם יודעות, כדאי. ובלילה, אחרי כל היום, אחרי כל מה שאכלתי, אחרי כל מה שלא יודעת, אז פשוט חייב לצחצח אותם. דבר שני שאני כן עושה, זה ללכת לשיננית. אני מאוד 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 אוהבת שיננית. אני מאוד אוהבת שיננית, כן. זה פשוט הרגשה כזאת טובה, שהיא מנקה לך את כל השיניים, וכזאת מצחצחת לך אותם, ומוציאה את כל הגועל נפש, וכל האבנית. ואם אתם בכללית, אני יודעת שעד גיל 18, יש לכם טיפולים חינם לשיננית, לפי דעתי פעם בשנה. לפי מה שהרופאה תמיד אומרת, זה טוב לעשות פעם בחצי שנה. אני משתדלת לעשות פעם בחצי שנה, אבל לפעמים זה לא יוצא, אז אני עושה פעם בשנה. זה גם טוב, וממש כדאי להקפיד על זה, כי זה פשוט מצוין. זה מסיר לך את כל האבנית וכל השטויות וכל הדברים שאת לא יכולה להוציא בצחצוח שיניים רגיל. וגם כי זו הרגשה כזאת נעימה, כאילו יש לך מסאז' לשיניים. כן, קצת נשמע מוזר, אבל אני אוהבת את זה. עוד דבר שאני כן עושה. אוקיי, אני לא עושה שטיפות לפה. המון אומרים שזה טוב, אבל אני לא עושה שטיפות לפה, כי פשוט לא יודעת למה, אבל אני לא אוהבת את זה. וכן, דבר שלישי שכדאי לכם לעשות, אם אתם רוצות שהשיניים שלכם יהיו יותר לבנות, או פשוט שיראו יותר לבנות, זה לשים אודמים שהם בצבעים יותר קהים, כי זה פשוט עושה את השיניים יותר נקיות, יותר כאלה בוהקות ולבנות, וזה פשוט מושלם, כי זה הדרך הכי קלה להראות שהשיניים הם בהירות ולבנות. אם אתם בכל מקרה רוצות שהשיניים שלכם באמת יהיו בריאות, אז כדאי לכם פשוט להשקיע בשיניים שלכם. ללכת כל כמה זמן לרופא, להתייעץ, כי אולי הטיפול שמתאים בשבילי ומה שאני עושה הוא לא טוב בשבילכם. ואולי יש לכם דברים אחרים שאני לא יודעת, כי אני לא מומחית לשיניים, אני לא כלום. אני פשוט אומרת מניסיוני ומה שאני עושה. אז כן, כדאי לכם לפנות לרופאה שמטפלת בכם, או רופא, ולהתייעץ על מה אפשר לעשות, גם להתייעץ עם אמא, עם אבא, ועם בני המשפחה, שאולי יודעים יותר ממכן, וזה ממש יעזור. מה עוד? אז כן, בנות, זה היה הסרטון, ואני ממש מקווה שעזרתי לכם. למרות שלא היה לי כל כך הרבה מה לחדש לכם, אבל אתם ביקשתם ורציתי להגיד לכם את האמת. אז כן, אם אתם רוצות לשאול אותי עוד כל מיני שאלות, אתם מוזמנות לכתוב לי פה בתגובות למטה, או פשוט לעשות לי לייק בפייסבוק, ואז שם אתם תוכלו להצטרף לחבורת הטל ביוטי. סתם. אבל אתם תוכלו לשאול אותי כל מיני שאלות ולעקוב אחרי מה שאני מפרסמת שם. וכן, אז נתראה בסרטון הבא, ביי. ותגידו לי מה אתן עושות שהשיניים שלכם יהיו לבנות. אני ממש אשמח לשמוע את הטיפים שלכם, ואני מקווה שנהנתם. ביי.